כבוד ראש העיר, יחיאל לסרי, דוקטור יחיאל לסרי, רציתי לשאול כרופא, בכיר לשעבר בקפלן, האם אתה מצטרף לקמפיין של כללית להתחסן לתושבי אשדוד לקראת ימות החורף? מצטרף בשמחה גדולה מאוד, מכיוון שאני רואה חשיבות מאוד מאוד גבוהה בנושא של חיסון, לא רק בדאגה למשק ולימי העבודה שמחסירים לה, באמת לבריאות ולהצלת חיים. אנחנו יודעים שחיסון נגד שפעת מעניק הגנה מאוד משמעותית, במיוחד לחולים כרוניים, לילדים, לנשים בהיריון, שזה מקטין גם את שיעור האשפוז שלהם במהלך ההיריון, ככה שהכאב הוא ממש זניח, אין תופעות לוואי. ומי שרוצה שיהיה הצעה קטנה שמדי פעם אומרים לי, תאכלו אחר כך איזה ביצה אחת קשה טובה, וזה גם מקטין את תופעות הלוואי הקלות שהן שפעת, דמוי שפעת, גם זה מאוד מדהים. אני יכול להגיד שמעולם לא סבלתי מהדבר הזה, והכי חשוב זה הצלת חיים. ולכן, אנא, צאו ותתחסנו.